אנחנו בשבוע שעבר דיברנו על עצם הדלקת הנרות. אז צריכים לדעת, כמו שאמרנו, הכללים הברורים, אנחנו מחר, מחרתיים בלילה מדליקים נרות, צריכים להיות מוכנים. כללים הברורים הם לשים שמן של חצי שעה, כדי חצי שעה בנרות, ולא פחות, אסור לשים פחות. בערב שבת, שמדליקים נרות חנוכה, מדליקים קודם נרות חנוכה, ואחרי זה נר שבת האישה תדליק, וצריך לשים בערב שבת יותר שמן, ונר יותר גדול, כיוון שצריך לדלוק יותר מיום רגיל. יום רגיל צריך לדלוק חצי שעה, בערב שבת צריך לדלוק שעה. למה? חצי שעה עד צאת הכוכבים, ועוד חצי שעה אחרי צאת הכוכבים. לכן, צריך לשים נרות גדולים, שאם לא, הוא נמצא בבעיה של מחלה ובטלה, והוא לא יצא ידי חובה. לכן כל אחד צריך לשים נר לזה. בית הכנסת גם מדליקים נרות בין תפילת מנחה לערבית. בית הכנסת מדליקים נרות, זה מנהג קדום, שמדליקים נרות בבית הכנסת, כך כתב מרן שולחן ערוך, סימן רשע עין א', שמדליקים נרות בבית הכנסת במנחה לערבית. למה? למה? שאלו הראשונים, איזה מנהג, איפה המנהג הזה הגיע? מה זה, מה המטרה? הרי כולם עוד מדליקים בבית, אז מה אתה מברך? לא ראינו בגמרא כזה דבר. כתבו הראשונים כמה טעמים. טעם אחד, זה בגלל שהיום בימינו מדליקים נרות בתוך הבית, ואין פרסום הנס כל כך לרבים. לכן בית הכנסת שבאים רבים, שם מפרסמים את הנס לרבים. עוד טעם נאמר. מה? בכנסת שמגיעים, הגבאי מגיע קודם כל, ואחר כך חצי כוכבים יגיעו כולם להתפלל שם ערבית. ידליק הגבאי לפני שבת. עוד שנייה אני אדבר על זה, מה? שמן של עולה. לא, מה ההבדל? למה שמן של עולה, מה קשור לשמש? שמן של עולה אסור להדליק בו מכל וכל, זה לא יעזור. עולה, הסתפקו עם מותר, הוא אסור. להלכה אסור? בגיוון. אסור, אבל אם הדליק, יצא, רק שהוא צריך להיזהר לא ליהנות מהם. וליהנות מהם הוא לא ליהנות עם מצווה, אבל שמש הוא עלול כן מהם. לא, לא לזה התכוונתי. יש שני דברים, לא דברים רחוקים, דברים מצויים. לא דברים רחוקים. על כל פנים, בבית הכנסת מדליקים נרות או כדי לפרסם את הנס לרבים או כדי להוציא ידי חובה את אותם אנשים שאין להם בית. אמנם צריך לדעת שאף אחד לא יוצא ידי חובה בנרות בית הכנסת. אין דבר כזה, אדם יגיד, שמעתי לו את הכנסת, אני לא צריך להדליק בבית, זה שטויות והבלים. נר איש וביתו בבית, חייבים להדליק נר והיא מה. זה לא קשור. וגם אם כיבדו אותך בבית הכנסת לברך, אתה חוזר הביתה, אתה חייב להדליק נרות. אבל הדלקתי בבית הכנסת, הדלקת בבית הכנסת, זכית למצווה בשביל לפרסם את הנס לרבים. אבל לא מכאן לבוא ולומר שאתה פטור. אז צריך לזכור, קודם כל מי שמכבדים אותו בבית הכנסת צריך לקפוץ על זה כמוצא שלל רב, ולא כמו שיש כאלה אומרים, עזוב, אני לא רוצה, עזוב, אני מדליק בבית. כאילו מישהו חשב שהוא לא מדליק בבית. אני, אם אני יכול, אני מדליק כל יום בבית הכנסת. תן לי זכות גדולה. מה זה לפרסם שמו של השם יתברך, לפרסם את הנס? ברבים, הודה אדוני מאוד בפי ובתוך רבים העללנו. אז מה? זכות. אז כאדם עכשיו בא בלילה הראשון לבית הכנסת ואומר לך, מוישה, הדליק נרות. הדלקת, בירכת שלוש ברכות. בירכת להדליק, שעשה ניסים שהחיינו. חוזר הביתה. מה הדין? יחזור לברך או לא? תלוי. אם הוא גר לבד ואין לו בני בית, אז חוזר לברך רק ברכה אחת, רק להדליק. נר חנוכה בלבד. למה? כשעשה ניסים שיחיינו כבר ברכת בית הכנסת. אבל אם יש לו אשתו ובניו בבית, הם צריכים לשמוע גם את הברכות הללו, חוזר וברך את כל שלושת הברכות, כולל ברכת שיחיינו. כן? זה נקודה אחת. עכשיו, בבית הכנסת, כמו ששאל עזרא, צריך לדעת שבבית הכנסת אי אפשר להדליק נרות אם אין 10 אנשים. כי זה משום פרסומי ניסן לרבים, שם צריך 10. פחות מ-10 אסור לברך בית הכנסת. אבל ה-10 האלה מותר שאפילו מצטרפים לזה נשים וקטנים. קטנים, אני לא מדבר קטנים, תינוקות בעגלה. קטנים זה מגין חינוך 6-7, אז הם מצטרפים לזה כמו בברכת המגילה האחרונה. הברכה האחרונה על המגילה, האל הרב את רבנו ועדן את דיננו, הנוקם את נקמתנו, האל המושיע. זה הברכה האחרונה, זה ברכה שלא כתובה בגמרא, זה תוקנה אחר כך. זאת מותר לומר אותה רק ב-10. גם זו פה, בבית הכנסת, זה גם רק ב-10. וגם שם מצטרפים נשים וילדים. מה? רגע, עוד שנייה. אז אם אין צריך לדעת שזה מצטרפים, בסדר, אין בעיה. אבל, פעמים, כמו שכתב במשנה ברורה על מה שאתה שואל, ערב שבת, בערב שבת, כולם מתפללים מנחה מוקדם, באים לבית הכנסת להתפלל, תפילת ערבית, קבלת שבת, תפילת ערבית. או שיש כאלה שאין להם עניין ב-1 או ב-12. אז עושים עניין כמו כל שבת, רגיל, פעמים מנחה. אז לפני זה כולם הדליקו נרות בביתם. בבית הכנסת אנחנו לא חוזרים לברך ביום הזה
בערב שבת לא מברכים שלוש ברכות, גם אם חל היום, עליי, היום הראשון של חנוכה, השנה לא חל ביום שישי, חל יום חמישי. גם אם היה חל יום שישי, אתה לא חוזר בבית הכנסת. שלוש ברכות, רק ברכה אחת. וגם השבת. יש שני ברכות. להדליק שעשה ניסים, לא מברך, רק להדליק. מכיוון שכולם כבר הדליקו בביתם. אז אין טעם לברך עוד פעם את הברכה של, על הניסים, מברכים רק להדליק. עכשיו, כמו ששואל עזרא, אומר רבי שמעון בר יוחאי, מה יעדין אם השמש רואה שהשעה מתעכבת? ואנשים לא מגיעים, עוד מעט יהיה חושך, אי אפשר כבר להדליק נרות חנוכה בבית הכנסת. הוא רוצה להדליק אסמך שעוד מעט יגיעו ציבור, ובסך הכל בסופו של דבר יראו את הנרות, מותר להדליק ולברך על אסמך שעוד מעט יבואו ויראו יהיה פרסום הנס. לכן גם זה מותר. מתי מדליקים נרות בבית הכנסת? יכול גם שאין עוד עשרה בבית הכנסת? שעוד לא הגיעו עשרה גם יכול, וגם מדליקים עם ברכה? הוא אשר אמרנו עכשיו, אם בטוח שיגיעו עשרה עוד מעט ובאמת הזמן דחוק ואין ברירה, כן. כי הם עוד מעט יראו, ויראו, אז ממנו זה מותר. צריך לדעת שאי אפשר לברך לא על נרות חשמל, אם אדם עשה חנוכה עם נרות חשמל, זה פסול. אי אפשר לברך על זה, מאחר שעם נרות חנוכה צריך גם נר וגם שמן. נרות חשמל של פעם, אלה הנרות הגס, כן, אלה שיש להם חוט לעד, אלה כבר יצאו מהחוק. הם כבר לא תקניים, בגלל שהם עושים שריפות. היום הכל לדים, אז בכלל למה לדבר. שם עוד היה פתיל, אבל אין חומר בעירה. זה פסול, צריך שני דברים, גם פתיל וגם חומר בעירה. חומר בעירה אין שם, חשמל זה לא חומר בעירה, בכלום. או אחד עשה עכשיו בנורה, עשה איזה פטנט, עשה חנוכיה, עם שמונה ברזים, וכל אחד שהוא פותח מדליק גז. פס, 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 מדליק אותם. זה גם פסול, למה יש פה רק חומר בעירה, אבל פתיל אין. גם זה פסול. לכן צריך לדעת שבשביל להדליק צריך שיהיה לנו גם שמן וגם פתילה. לכן רק בנרות או בשמן או בכל דבר כזה או אחר שיש לו שמן ופתילה זה קשר. שאר דברים לא קשר, אי אפשר להדליק, צריך שמן ופתילה. אז יפה, אז ממילא צריך לדעת שבית הכנסת יש הרבה פעמים נרות על הגג של בית הכנסת, הרבה עושים את זה, יש חנוכיה, יש שם כפתורים, כל אחד, כל אחד מריד כפתור אחד, מרים וזה דולק למעלה. אי אפשר לברך על זה. רק מה? כתב הרב, בשעה שהחזן בבית הכנסת, או הגבאי, או כל מי שגיבדו אותו להדליק, באותו רגע שמברך על הנרות הרגילות, יכוון לפתור גם את אלה, ואחר כך מיד ירים גם את אלה, ואז הרי כיף, בסדר. ואם לא, ידליק אותם בלא ברכה, ודאי, אין ברכה על זה. גם במוצאי שבת, אי אפשר לברך ברכת מורה מורה האש על חשמל, אין דבר כזה. כן? צריך לברך על נר, ואפילו נר, שהוא ממש נר, והוא בתוך עששית, הוא סגור בתוך זכוכית, גם אי אפשר לברך עליו. צריך לברך עליו שהוא יהיה גלוי. חיים ואלה גם זה פסול לגמרי הנר הזה של חשמל, כיוון שתמיד סגור בזכוכית, ודאי שזה פסול. כל פנים צריך לדעת שבית הכנסת מדליקים בין מנחה לערבית. למה? למה לא מדליקים אחרי הערבית? למה אתה מדליק מוקדם? הרי אנחנו מתפעלים מנחה מוקדמת. בחנוכה, בדרך כלל, במקומות שאנשים חרדים מתפעלים מנחה מוקדמת, מרחה וערבית מיד לאחריה באור יום עדיין. כן, מתפללים. תועלים מוקדם, ואז כשמסיימים ערבית, זה בדיוק ככה חמש דקות לפני צאת הכוכבים. אז מה? למה לא מדליקים אחרי ערבית נרות חנוכה בבית הכנסת? למה כזה מוקדם בין מנחה לערבית? כדי שלא יהיה מצב שאנשים עכשיו יבואו ואחרי ערבית ידליקו וישר ילכו הביתה. הם לא הספיקו לראות את הנרות. לכן מדליקים בין מנחה לערבית. ככה במשך כל זמן התפילה יש פרסום הנס. כל התפילה הם רואים את הנרות. זה מעלה גדולה ועצומה. יפה מאוד. אז ככה יהיה פרסום הנס גדול. אם רוצים לכבות בבית הכנסת לאחר שהולכים משם כי מפחדים שיש שריפה, אפל פי שלא עברה חצי שעה, מן הדין זה מותר. כתוב הפוסקים שעדיף לא לכבות. כמובן שאם אין לך שריפה, שריפה יכבו אותם וילכו. בבית, אחרי חצי שעה מותר לכבות את הנרות, מותר ליהנות מהנרות. תוך חצי שעה, לא לכבות ולא ליהנות מהנרות בשום דרך שהיא, לא להסתכל לאורם על מטבע לבדוק, לא ללמוד לאורם, לא לקרוא לאורם, זה אסור. הנאה מנרות חנוכה מותרת. שימוש אסור. צריך להבחין בין הנאה לשימוש. מה ההבדל בין הנאה לשימוש? אני נהנה, אני הולך עכשיו בבית ואני אהיה הפסקת חשמל. אני צריך לעצום את העיניים כי הנרות של חנוכה דולקות? לא, זה לא נקרא שימוש, זה נקרא הנאה. שימוש זה אני מראה בעצמי שאני בא להשתמש לאורם. אני מתקרב, אני בודק איזה דבר, זה אסור. למשל, דנו הפוסקים, מה יעדין, אדם הביא נרות חנוכה שמפיצים ריח. אתה נהנה מנרות חנוכה, זה מותר או אסור? יש נרות, אתה מדליק אותה, הוא מתחיל לנגן. ראי כן, נגן המנגן. מה עכשיו? מותר או אסור? מותר, למה? זה לא שימוש, זה הנאה. זה רק הנאה, ולא שימוש, אין בזה שום איסור, ודאי שזה מותר.
מוצאי שבת מדליקים נרות חנוכה בבית הכנסת לפני ההבדלה. בבית קודם הבדלה, אחר מכן מדליקים נרות. מה ההבדל? בבית הכנסת כדי לא להראות שאנחנו רוצים לצאת מהר מהשבת, לא להראות שהשבת מסעוי עלינו, יאללה בוא נתפטר מהשבת. לכן קודם כל מדליקים נרות חנוכה ואחרי זה הבדלה. אבל כאן צריך לשים לב, שאותו אדם שרוצים להדליק נרות חנוכה במוצאי שבת, צריך לשאול אותו, הלו, אמרת אתה חוננתנו? אם לא אמר אתה חוננתנו, אסור לה עדיין לעשות מלאכה, איך ידליקש? לכן, אם לא אמר אתה חוננתנו, תגיד לו שיגיד, ברוך המבדיל בין קודש לחול. סתם ככה כל אחד צריך לדעת, להגיד גם לאשתו בבית. הבעל עוד לא בא הביתה, לא עשה לאשתו הבדלה. היא רוצה להתחיל לעשות מלאכות בבית, להדליק אורות, יצא שבת, נכון, אבל לא אמרת, מה אמרת הבדלה וכונן הדעת, לא אמרת, לא התפלת ערבית. אז מה? יגיד לאשתו איך שיוצא שבת, תגיד, ברוך המבדיל בין קודש לחול. אז מותר לה לעשות מלאכה. כן? גם אדם שיוצא מהבית, יש כאלה, יש להם דודה, יכולים להשתגע. וירא את הסיגריה כי טוב, וירא את שכמו לסבול. הוא מחכה שיצא כוכבים רק להדליק את הסיגריה, הוא לא מוכן שתתן לו בוקס בראש שיראה כוכבים רק שיעשן כבר. לא נורמלי עם אנשים, דבוקים בסיגריה ברמות שאין דברים כאלה. אז בסדר, אתה רוצה לעשן, עכשיו יוצא מהבית כבר יצא שבת. הוא רוצה בדרך לבית הכנסת כבר לעשן סיגריה, מותר או אסור? אסור, לא אמרת לעשות את ההבדלה, אבל יכול לומר, ברוך המבדיל בין קודש לחול, בדרך כלל הכנסת יעשן את הסיגריה שלו, יתפלל רגוע, קודם כל התפילה המוח שלו, סיגריה, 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 טוב רק שלא יגיד סיגריה באמצע התפילה 18, שוגע לגמרי, אז מה, תעשן, יאללה, אבל תגיד, ברוך המבדיל בין קודש לחול. טוב, זה לגבי העניין הזה, לכן בבית הכנסת מדליקים נרות, ולאחר מכן אנחנו עושים הבדלה בבית, קודם כל עושים הבדלה, כדי קודם כל להוציא את השבת, ותדיר שינו, תדיר, תדיר קודם, לאחר מכן מדליקים נרות חנוכה. מי ששומר זמן רבנו תם כל השנה, באשר באשר חלקו, מעלה גדולה לשמור על זמן רבנו תם, לפחד שמרן מזהיר על זה בשולחן ערוך, אז לכן כל אחד טוב מאוד, מעלה עצומה. אבל גם בחנוכה ישמור רבנו תם, לא יגיד לא, זה להדליק נרות, מה זה להדליק נרות? חכה, שיבוא רבנו תם, תעשה הבדלה, לך תדליק נרות. לא להקדים בשום פנים ואופן. זמן רבנו תם זה חמור, חוץ מזה מה הרווח? הרי גם כשיצא שבת, לפי הזמן הרגיל, כבר עברה חצי שעה. עברה חצי שעה כבר של מצאת הכוכבים. אז מה הרווח? אין כבר הבדל בין עכשיו לאחר כך. תמתין עד לזמן רבנו תם ותדליק את הנרות. טוב, מה יש לנו עוד? מה יעשה הרמב"ם בשבת? שאומר שמי שלא מדליק בצאת הכוכבים, כאילו לא ידליק בכלל. מה יש לו לעשות? מה יש לו לעשות שם? מה לעשות? זה תקנת חז"ל, זה התקנה, כי אין ברירה אחרת. שאין ברירה, זה הדין.